ברשות ידידיי, מוריי ורבותיי, ראשית אני רוצה להקדיש את השיעור לאחד ממשתתפי השיעור במשך מספר שנים, שלצערנו הרב נפטר בשבוע האחרון, הרב מוטי מרדכי עמר, זכרונו לברכה. היה נמצא פה, ישב פה במשך שנים, עם החיוך הגדול שלו, עם הלב הרחב שלו, עם הפשטות הכל כך מיוחדת שלו. לצערנו הרב הוא נפטר באופן פתאומי ביום חמישי האחרון. שיהיו הדברים לעילוי נשמתו של רבי מרדכי בן רבי שלמה, זכרונו לברכה. זה בשורה קצת מצערת. ובהמשך גם בשורה משמחת, בעזרת השם, זוכים להכניס את בנינו לעול תורה ומצוות, בעזרת השם, בשבוע זה, ביום חמישי הקרוב, באולמי באר מרים, וכולם מוזמנים כמובן, ויש הזמנה שנמצאת בתוך החוברת שתחולק בסוף השיעור, שבעזרת השם נזכה לבשר ולהתבשר רק טוב, ובעזרת השם שיהיו, שירבו רק שמחות אצל כולם, בחסדי שמיים. מוריי ורבותיי, השבוע בעזרת השם אנחנו נכנסים לימי חודש אלול. כל מי שכבר רצה להתעלף, או כל מי שנמצא בדרגה שהוא יכול להתעלף מהקריאה הזאת, איך שרבי ישראל סלנטר זכר צדיק לברכה אמר, והוא זוכר שכולם היו ככה נופלים ומתעלפים מכל הקורא קדוש אלול, אז כל מי שיתעלף, יתעלף כבר בשבת וזכה לחזור לעצמו מידה כזו או אחרת, ואלה שלא התעלפו באבונותינו הרבים, אז אנחנו רוצים קצת להיכנס לאווירה של חודש אלול הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. וכידוע שיש קשר בין הקריאה בתורה שאנחנו קוראים בפרשיות השבוע לבין התקופה שבה אנחנו נמצאים. אז בעזרת השם שבת הקרובה, פרשת שופטים, אנחנו רוצים למצוא איזשהו קשר, להעמיק ברעיון של איזשהו קשר בין הקריאה שנקרא בפרשת שופטים לבין הימים האלה, ימי חודש אלול. פותחת הפרשה בפסוקים: שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר השם אלוקיך נותן לך לשבטיך, ושפטו את העם משפט צדק. אז הפרשה פותחת בחיוב הזה, במצווה הזאת, להעמיד שופטים, להעמיד דיינים שישפטו על פי משפטי התורה וילמדו את העם את ההלכות ויפסקו להם בכל הנוגע לעניינים שבין אדם לחברו. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, והתורה כותבת: ושפטו את העם משפט צדק. אז בשבוע הקודם, בשיעור הקודם, שבוע שעבר לצערנו לא זכינו למסור פה שיעור, אבל בשבוע שלפני כן מסרנו פה שיעור והבאנו דבר ארוך ונפלא מיסודו של הקדושת לוי, רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, סנגורן של ישראל. אז אני רוצה לפתוח גם את השיעור הזה ברעיון נפלא שכותב הקדושת לוי על הפסוק הזה: שופטים ושוטרים תיתן לך ושפטו את העם משפט צדק. כותב הקדושת לוי: דהנה הקדוש ברוך הוא שופט את הכנסת ישראל בבוא יום המשפט בגודל רחמה וחסדיו. ימי חודש אלול זה ימים שבהם אנחנו מכינים את עצמנו, מתארגנים לקראת יום הדין, לקראת ראש השנה, שבו הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא דין ושופט את עם ישראל. אך צריכין, כותב הקדושת לוי, התערותא דלתתא, לעורר את המידה של רחמנות למעלה. צריך איזשהו מעשה מלמטה, איזשהו התעוררות שלנו פה מלמטה, כדי לעורר מידת הרחמים שבה הקדוש ברוך הוא ידון אותנו בבית הדין של מעלה. ועל ידי מה נתעורר אותו המידה של חסד? כשאנו למטה מתנהגים בחסד ולמדים זכות על כל איש מישראל לדונם לקו זכות, ואז על ידי זה גם מלמעלה נתעורר אותו המידה ולמדים גם עליו וגם על כל זרע ישראל חסדים. כותב הקדושת לוינו: אם אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא ידון את עם ישראל, ידון אותך באופן אישי, ידון את בני משפחתך בעזרת השם לשנה, לשנת תשפ"ד, לשנה של חסד ורחמים, לשנה של שמחות, לשנה של בשורות טובות, אז על ידי שהאדם בעצמו ככה הוא מתנהג, במידה שאדם מודד, בה מודדים לו.
כותב הקדושת לוי, ולכן אתה נכנס לחודש אלול, הדבר הראשון שמכניס אותך לתוך הימים האלה, זה שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. לכן זה נכתב בלשון יחיד, תיתן לך, הרי מצוות העמדת דיינים אינה נוגעת לכל אדם מישראל, זה לא מוטל על כל אדם מישראל למנות שופטים ודיינים, אלא זה מוטל על, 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 על הסנהדרין, זה מוטל על, על, לא, לא על כל אדם פשוט מישראל. למה זה כתוב בכל אופן, תיתן לך בכל שעריך? כותב הקדושת לוי, אם האדם שופט בעצמו, אם הוא בעצמו שופט משפט צדק, אם הוא בעצמו כל דבר שהוא רואה, כל אדם שהוא בא איתו במגע, כל אירוע שהוא עד לו, הוא שופט אותו באופן של צדק, הוא שופט אותו באופן של כף זכות, אז כך מלמעלה הוא מעורר את המידה הזאת לדון עליו בבוא היום בראש השנה במידה של כף זכות, ולכן זה הקשר, כך כותב הקדושת לוי, זה הקשר בין פרשת שופטים ושוטרים והעניין הראשון שמופיע בפרשה לבין הימים האלה, ימי פתיחת חודש אלול, בהם אנחנו מתארגנים לקראת יום הדין הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. מוריי ורבותיי, כך כותב הקדושת לוי, רעיון אחד נפלא מאוד שכדאי לכל אחד ואחד ליישם, להתחזק בעניין הזה של לדון לקו זכות, ומן השמיים ידונו כל אחד ואחד מאיתנו גם כן במידה כנגד מידה לקו זכות. מוריי ורבותיי, אני רוצה ללכת לרעיון נוסף, לנקודה נוספת שמלמדים אותנו חכמינו זיכרונם לברכה בקשר בין פתיחת הפרשה, פרשת שופטים, והעניינים שנלמדים בהמשך הפרשה לימים האלה, ימי חודש אלול בהם אנחנו נמצאים, ואני רוצה לעשות את זה בעזרת יסוד אחד מאוד ברור, כלל ברזל שמלמדת אותנו הגמרא בכמה מקומות, אחד מהמקומות האלה זה במסכת ברכות בדף כף א', הגמרא כותבת, יש לנו, אנחנו יודעים שישנה מחלוקת, מחלוקת תנאים, האם דורשים סמוכים או לא דורשים סמוכים, האם חייב להיות קשר בין הסמיכות של פרשיות התורה או של פסוקי התורה האחד לשני, או שלא חייב להיות קשר. יש כאלה שדורשים סמוכים, יש כאלה שאינם דורשים סמוכים, זה מחלוקת. כותבת הגמרא במסכת ברכות בדף כף א', דע לך, המחלוקת הזאת נכונה לפרשה לחומש בראשית, חומש מות, חומש ויקרא וחומש במדבר. אבל חומש דברים בו אנחנו עוסקים בשבתות האלה, חומש דברים, משנה תורה, בו כולי אלמא דרשינן סמוכים. לכולם, גם אלה שלא נוקטים דרשה של סמוכים ביתר החומשים, בחומש דברים, בחומש משנה תורה, כולם מסכימים שחייב להיות קשר בין הפסוקים, בין הפרשיות, ודורשים סמוכים. כך מלמדת אותנו הגמרא במסכת ברכות בדף כף א'. ממילא פתחתי את פרשת שופטים ואמרתי, מאוד מעניין אותי לדרוש את הפסוקים הראשונים, רק את הקשר בין הפסוקים הראשונים. יש, אתה יודע, מה שנקרא פרשה פתוחה, פרשה סתומה, זאת אומרת כל פרשה בפני עצמה מחולקת לפסקאות. אמרתי, הקטע הראשון של פרשת שופטים, מאוד מעניין אותי מה הקשר בין סמיכות הפסוקים זה לזה. טוב, אתה קורא את הפסוק הראשון, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, הפסוק הזה מדבר על העמדת דיינים, וממילא ממנו אתה ממשיך הלאה. לא תתה משפט, לא תכיר פנים ולא תיקח שוחד, אתה לא צריך להיות גאון בלדרוש סמוכים, אתה מבין שיש סמיכות פה. זה הכל רצף רעיוני שעדיין אתה עוסק בתוך פרשת הדיינים, והתורה מלמדת אותך כל מיני הלכות שנוגעות להעמדת דיינים. צדק צדק תרדוף למען תחיה וירשת את הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך. עוד פעם, זה הכל אותו עניין. כותב רש"י, מה זה צדק צדק תרדוף? הלך אחר בית דין יפה, למען תחיה וירשת, כדאי הוא מינוי הדיינים הכשרים להחיות את ישראל ולהושיבן על אדמתם. הכל הולך על אותו רעיון, על אותה מצווה, מצוות העמדת דיינים. טוב, אתה ממשיך הלאה לפסוק הבא, ושם למרות שעוד פעם יש לך הפסק של פרשה סתומה. בין הפסוק הזה לפסוק הקודם יש הפסק של פרשה סתומה. אבל זה שיש הפסק של פרשה סתומה לא אומר שאתה לא דורש סמוכים. עדיין יש פה סמיכות, זה פסוק ליד פסוק, נכון, מתחיל פה עניין חדש, אבל למה הוא נשמח לעניין שלפניו? מה כותבת התורה בפסוק הבא? כותבת התורה הקדושה, לא תיטל לך אשרה כל עץ אצל מזבח השם אלוקיך אשר תעשה לך. אתה שואל, מה הקשר בין נטיעת אשרה לבין העמדת דיינים? מה הקשר? את השאלה הזאת שואלת הגמרא במסכת סנהדרין בדף זין. אומרת הגמרא, אמר ריש לקיש, כל המעמיד דיין שאינו הגון
כאילו נוטע אשרה בישראל, שנאמר, שופטים ושוטרים תיתן לך, וסמיך לי, לא תיתן לך אשרה, כל עץ. אומר אש לקיש, יש לך פה סמיכות, נכון? שמה יש לך פה סמיכות? זה לא באופן אקראי, שהרי במשנה תורה כולי אלמא דרשינן סמוכים. אז אם יש לך סמיכות שלא תיתן לך אשרה לפרשת דיינים, על כורכך שהתורה הקדושה באה ללמד אותי, שכל מי שמעמיד דיין שאינו הגון, כאילו נוטע אשרה אצל המזבח. מה הקשר של האשרה למזבח? כותב לך רשי, בגלל שכי האדם עץ השדה, כך כתוב בפסוק, נכון? האדם עץ השדה. נו, אז אם האדם עץ השדה, אז הוא לוקח אשרה, הוא לוקח עץ שהוא עץ מפוקפק כזה, דיין שאינו הגון, ושם לך אותו אצל מזבח השם אלוקיך, שם לך אותו במקום ששם אמור לשבת, לשכת הגזית, שם אמורים לשבת התלמידי חכמים המופלגים, הדיינים ההגונים, ולשפוט משפט צדק. אז הנה הגמרא מטפלת בסמיכות של הפסוק הזה להעמדת הדיינים. אני ממשיך לפסוק הבא, ולא תקים לך מצבה אשר שנא השם אלוקיך. שאלתי את עצמי, מה הקשר של הפסוק הזה? עד כאן אנחנו עוסקים בהעמדה של דיינים, וגם לא תיתן לך אשרה, גם זה פסוק שמדבר על העמדה של דיינים. נו מה, ולא תקים לך מצבה אשר שנא השם אלוקיך? כותב רשי, מה זה ולא תקים לך מצבה? מצבת אבן אחת, להקריב עליה אפילו לשמיים, מזבח שעשוי מאבן אחת, בעבר הרחוק, הקדוש ברוך הוא אהב דבר כזה, והאבות היו מקריבים על גבי מצבה. אבל מאחר וזה הפך להיות חוק לעבודת כוכבים, אומר הקדוש ברוך הוא, לא תקים לך מצבה, אשר שנא השם אלוקיך. בסדר, מובן, הציווי לכשעצמו בהחלט מובן. אבל אני רוצה לדעת, בסייעתא דשמיא, מה הקשר בין הפסוק ולא תקים לך מצבה, אשר שנא השם אלוקיך, לבין הפסוקים שלפניו, שעוסקים בהעמדת דיינים, וכפי שאמרנו במשנה תורה, כולי אלמא דרשינן סמוכים, אז אנחנו רוצים להבין את הסמיכות בין הפסוק הזה לבין הפסוקים שלפניו. מוריי ורבותיי, אם אנחנו עוסקים בהבנה של סמיכות פרשיות, אז אני רוצה לדלג בדילוג חד לסוף הפרשה. למה בסוף הפרשה ראיתי עוד דבר שמאוד תפס לי את העין בעניין הזה של סמיכות פרשיות. מוריי ורבותיי, כותב את התורה הקדושה, כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב, אמריו ממך לא תירא מהם, כי השם אלוקיך עמך מעלך מארץ מצרים. והיה כקורבכם אל המלחמה, וניגש הכהן ודיבר אל העם, ואתה מסתכל שם בסוף הפרשה, אתה רואה רצף של פרשיות שעוסקות, רצף של ציוויים שעוסקים ביציאה למלחמה. הכל עוסק ביציאה למלחמה. הכהן הולך ואומר, מי האיש אשר בנה בית חדש ולא חנכו ילך וישוב לביתו, מי האיש אשר נטע כרם ולא חיללו ילך וישוב לביתו, ויספו השוטרים לדבר אל העם, הלאה והלאה, כי תקרב אל עיר להילחם עליה וקראת אליה לשלום, והיה אם לא עם שלום תענך ופתח לך. הכל הוראות של יציאה למלחמה. הכל הוראות של יציאה למלחמה, הלאה, כי תצור אל עיר ימים רבים להילחם עליה לתופסה, לא תשחית את עצה לנדוח עליו גרזן, כי ממנו תאכל ואותו לא תכרות. יופי, הכל הוראות של יציאה למלחמה. אתה ממשיך הלאה, אני רגע אחד מדלג לתחילת הפרשה הבאה. מה זה הפרשה הבאה? פרשת כי תצא. איך פותחת פרשת כי תצא? כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. על מה זה מדבר? על יציאה למלחמה. יופי. אז הכל רצף אחד של הוראות של יציאה למלחמה. מוריי ורבותיי, העניין הוא שאני דילגתי משהו באמצע. דילגתי את הנושא שחותם את פרשת שופטים. אחרי שפרשת שופטים, כל הנושאים האחרונים מדברים על יציאה למלחמה, יש נושא אחד אחרון שחותם את פרשת שופטים, שהוא לפני כי תצא למלחמה על אויביך, שאנחנו נקרא בשבת הבאה פרשת כי תצא, כותב את התורה הקדושה. כי מצא חלל באדמה אשר השם אלוקיך נוטה לך לרשתה, נופל בשדה לא נודע מהיקהו, ויצאו זקניך ושופטיך ומדדו אל הערים אשר סביבו תחלל וכו' וכו', פרשה שנקראת פרשת עגלה ערופה. מוריי ורבותיי, פרשת עגלה ערופה מדברת על זמנים של מלחמה? לא מדברת על זמנים של מלחמה. מאיפה אני יודע? אני יודע מההתנסחות של הפסוקים. הפרשה הזאת פותחת בכי יימצא חלל באדמה. מה זה כי יימצא חלל באדמה? פתאום נמצא, אתה מצאת משהו, אתה לא ציפית לזה, ופתאום אתה מוצא חלל באדמה. לא נודע מי היכהו, אתה לא מבין מה הבן אדם הזה עושה פה.
מוריי ורבותיי, בזמנים של מלחמה לא מוצאים פתאום חלל בשדה, כל שדה הקרב זרוע בגופות, ובהחלט נודע מי היכה, הוא נפל בקרב, היה פה קרב, וזה נלחם בזה, ואלה נלחמו באלה, ונפלו פה חללים. לא על זה התורה מדברת כשהתורה מדברת על עגלה ערופה. כשהתורה כותבת לנו פרשת עגלה ערופה, היא מדברת על זמנים של שלום. הכל בסדר, ברוך השם, 400 שנה לא נראתה פה חרב מסתובבת, הכל שקט, הכל רגוע, יופי, ופתאום בי מישהו הולך בשדות שמחוץ לעיר, ומוצא חלל, מוצא חלל שנמוטל כדומן על פני האדמה. ואז לא נודע מי היכה, ובהחלט לא מדברים בזמנים של מלחמה, אלא בזמנים של שלום. אמרתי לעצמי רגע אחד, אז אם אנחנו לא מדברים על זמנים של מלחמה, אלא אנחנו מדברים על זמנים של שלום, איך נכנסה הפרשה הזאת בתווך בין כל הפרשיות שעוסקות במלחמה? כל הפרשיות שמסיימות את פרשת שופטים עוסקות במלחמה. הפרשה שפותחת את פרשת כי תצא עוסקת גם היא במלחמה. למה באמצע נכנס שם העניין של עגלה ערופה, פרשה שלא עוסקת במלחמה, ונכנס שם באופן לא מסודר? אני הייתי מצפה שהתורה תכתוב לי רצף של כל הפרשיות שעוסקות במלחמה. אחר כך אתה רוצה לדבר איתי גם על זמנים של שלום? נו, חזון אחרית הימים, אין לי בעיה, בסייעתא דשמיא, כולנו רוצים שלום, שיהיה שלום, אבל קודם תסיים איתי את כל הפרשיות של המלחמה. למה התורה מכניסה באמצע פרשיות של מלחמה את העניין הזה של פרשת עגלה ערופה? מוריי ורבותיי, אלה שתי העניינים שאנחנו רוצים לעסוק בהם בהבנה של סמיכויות, בהבנה של סמיכות, משום שאמרנו, הגמרא מלמדת אותנו שגם מי שלא דורש סמוכים בכל התורה כולה, במשנה תורה, הוא כן דורש סמוכים, ואנחנו רוצים להבין את הסמיכויות שבעניין הזה. בשביל להבין את הנקודה הזאת, אני רוצה לעבור לדבר על עניין שדיברנו בו מזוויות שונות בשנים האחרונות. בכמה שנים דיברנו, אי אפשר לדבר לא בפרשת שופטים ולא בפרשת כי תצא, העניין, הענייני דיומה, חודש אלול שאנחנו נכנסים אליו, וכל הסוגיות שעוסקים בהם בחודש אלול, כך שאי אפשר שלא לדבר על נושא שמלווה גם בפרשת שופטים וגם בפרשת כי תצא. כותבים רבותינו בעלי הדרוש בכמה וכמה מקומות, כבר בזוהר הקדוש, ורבינו בכי גם כן רבותינו הראשונים, וכך גם בשחל התורה, וכך גם ברב צודק הכהן, וכך גם בחופץ חיים על התורה. כולם לוקחים את הפסוקים האלה של היציאה למלחמה, הם לוקחים את זה למקום מאוד מאוד ברור, משום שהתורה כותבת כי תצא למלחמה. כשהתורה כותבת למלחמה ולא כי תצא למלחמה, אילו התורה הייתה כותבת כי תצא למלחמה, הכוונה היא לכל מלחמה מזדמנת. אבל כשכתוב למלחמה, זה כאילו כתוב בהי הידיעה, כאילו כתוב כי תצא להמלחמה. אומרים רבותינו, מה זה המלחמה? המלחמה זה מלחמת האדם עם היצר הרע שלו. בגלל שאתה יכול להיות בשוויץ, במקום ששבע מאות שנה לא היה מלחמות, מלחמה אחת אתה לא תצליח לברוח. מלחמת האדם עם היצר הרע מלווה את האדם לכל מקום, בכל תקופה, בכל מצב. מוריי ורבותיי, כי תצא למלחמה, זה להמלחמה הידועה, מלחמת האדם עם יצרו. הזכרנו פה לפני כמה שנים דבר מאוד נפלא, שמלמדים אותנו רבותינו על החשיבות של המלחמה הזאת, מלחמת האדם עם יצרו, דווקא בימים האלה שאנחנו נכנסים אליהם, ימי חודש אלול. משום שיש דבר מאוד, רעיון מאוד יפה שכותב לנו הבן איש חי. הבן איש חי כותב בספר שלו עדרת אליהו בפרשת לך לך. בדרך כלל אתה לא פותח פרשיות לך לך כשאתה נמצא בחודש אלול, וחבל, יש שם מרגלית מאוד נפלאה, אז כדאי לדעת מה שכותב לנו הבן איש חי. פרשת לך לך כותב את התורה הקדושה, כאשר אברהם אבינו שם עם כל הריב בין הרועים של אברהם לרועים של לוט, אומר אברהם אבינו ללוט, היפרד נא מעלי, עם הימין והשמאילה ועם שמאל והימינה. אומר לו אברהם אבינו, תיפרד נא מעלי, היפרד נא מעלי. שואל הבן איש חי, הוא אומר, עם כל הכבוד והערכה, אברהם אבינו לא לקח חסות על לוט, נכון? הוא יכול לבקש להגיד לו, תקשיב, אתה, יש פה בלגן, לכן קח את הרגליים שלך ותסתלק מפה. הרי במקום שיש חילול השם, היה שם חילול השם.
לוט ואברהם אבינו, חז"ל מלמדים אותנו, היו מאוד דומים. וכשהרועים של לוט עשו שם התנהגות שהיא לא ראויה, היו בטוחים שזה אברהם אבינו שעושה. במקום שיש חילול השם, לא חולקים כבוד גם לא לרב. לא צריך לדבר בדרך ארץ, לא צריך לדבר בנימוסין. אתה עושה, אתה לוחם את המלחמה בשיא הלהט, בכל העזות הקדושה. שואלים רבותינו, למה אברהם אבינו אומר ללוט, היפרד נע מעליי? נע זה לשון תחנונים, זה לשון בקשה. מה זה נע? היפרד נע מעליי. כותב הבן איש חי בספרו אדרת אליהו. אני קורא את לשונו, כדאי לדעת את זה. היפרד נע מעליי. רמז לנון א' יום שיש מראש חודש אלול עד הושענא רבה. אנחנו נכנסים בסייעתא דשמיא, אנחנו נכנסים לימי חודש אלול השבוע, שבת הקרובה אנחנו כבר נמצאים ממש בתוך חודש אלול, ובימים האלה מראש חודש אלול עד הושענא רבה יש 51 ימים. כותב הבן איש חי, דע לך, במילים היפרד נע מעליי, נע זה נון א', היפרד נון א' מעליי. מה הכוונה? כותב הבן איש חי, והם סימן ועזר לכל ימי השנה, שאם האדם ייזהר וישמר באלו הימים מכל חטא, בטוח הוא שיתגבר על יצרו כל ימי השנה כולה, ולא יילקד ברשת היצר הרע. אתה שומע, הרבה אנשים חפשים סגולות, אה? חפשים סגולות. אני חושב סגולה נגד היצר הרע זה בטח דבר שיש לבן אדם הרבה מה לעשות עם הדבר הזה, נכון? סגולה נגד היצר הרע. מפעם לפעם אדם מתמודד עם היצר הרע, מפעם לפעם אדם נופל ברשת החטא. כותב הבן איש חי, בוא אני אלמד אותך את הסגולה הכי טובה נגד היצר הרע. תקשיב, נגד היצר הרע צריך לצאת למלחמה. אבל אתה אומר 365 יום בשנה לצאת למלחמה נגד היצר הרע, גדול עליי. מה, כל יום בן אדם צריך מפעם לפעם צריך חופש, צריך בין הזמנים. אומר הבן איש חי, בוא יש לי בשבילו כמה אחוזי הנחה מאוד מאוד ניכרים. אם בן אדם בחמישים ואחד ימים האלה, בן אדם נלחם ביצר הרע, כותב הבן איש חי, בטוח הוא, אני קורא את לשונו, אני לא אומר מילים משלי, בטוח הוא שיתגבר על יצרו כל ימי השנה כולה, ולא יילחד ברשת היצר הרע. ואם באלו הימים לא יישמר כראוי, אזי יילחד ברשת היצר הרע, וקרוב הוא לחתו הרבה בכל השנה. כותב הבן איש חי, כי אלו הימים דוגמת הלב והמוח שבאדם, שאם ניזוק הוא הזק כל הגוף, ואם הם בריאים, אזי יהיה כל הגוף בריא. אומר הבן איש חי, הרי כל אחד יודע שמבחינה גופנית, בן אדם שיש לו פצע באצבע, נו ניש גפר לך, פצע באצבע, אדם יכול לחיות עם פצע באצבע. רחמנא ליצלן, אם אדם יש לו פצע במוח, פצע במוח זה כבר לא פשוט, אה? לפני כמה שבועות עליתי לנחם אצל אחד מהיהודים היקרים שהכרתי, רב חשוב, תלמיד חכם חשוב, הוא נפטר אחרי שנתיים וחצי, רחמנא ליצלן, שנתיים וחצי, שהבן אדם היה משותק. עכשיו אני במשך השנתיים וחצי ידעתי שהבן אדם זקוק לרפואה שלמה, התפללתי עליו, הזכרתי אותו בתפילות, אבל לא ידעתי בדיוק מה יש לו. שעליתי לנחם, אז הילדים שלו אמרו לי, מה היה לו שנתיים וחצי? היה לו הרפס. הרפס. שמעת? נו, הרפס. לא סוף העולם, לא שמעת אף בן אדם שסובל מהרפס? אמרו לילדים, כן, היה לו הרפס, אבל היה לו הרפס במוח. הרפס במוח, אין מה לעשות לזה. אין מה לעשות לזה. הבן אדם שנתיים וחצי, עד שהשם ישמרנו ויצילנו, עד שהדבר הזה גמר אותו, והוא עלה לעולם שכולו, עבר לעולם שכולו טוב. מוריי ורבותיי, כל אחד יודע, אם יש פצע באיזשהו איבר שאין הנשמה תלויה בו, אז אפשר להתמודד עם זה, וגם אם לא יתמודדו עם זה, נישט גפר לך, לא סוף העולם. אבל אם רחמנא ליצלן יש פצע באיבר שהנשמה תלויה בו, במוח או בלב, אז זה כבר לא פשוט בכלל. כותב הבן איש חי, דע לך, כמו יש לנו הרי מערכות שהן משולבות זו בזו. יש מה שנקרא בלשון רבותינו המקובלים, אשן, עולם, שנה ונפש. כל המערכות משולבות, וכל המערכות שיש בשנה הן כנגד מערכות שיש גם בגוף האדם. כותב הבן איש חי, דע לך, 51 ימים שמתחילת חודש אלול ועד להושענא רבה, זה כנגד המוח והלב של האדם. אם המוח והלב של האדם תקינים, הגוף שלו מסוגל לתפקד. אבל אם רחמנא ליצלן המוח והלב מקבלים איזשהו חולי, אז הגוף כולו סובל מחוסר תפקוד. אומר הבן איש חי, מי ששומר על עצמו ב-51 ימים האלה, ואומר ליצר הרע, היפרד נע מעליי, היפרד 51 יום האלה,
מעליי, והוא נלחם ביצר הרע שלו מלחמת חורמה, בטוח הוא, אני שוב חוזר על המילים, בטוח הוא שיתגבר על יצרו כל ימי השנה כולה, ולא יילקט ברשת היצר הרע. מוריי ורבותיי, אז אם כך, יש לנו פה מידע מאוד מאוד חשוב, ואנחנו רוצים בסייעת הדשמיה להבין מה חכמינו זיכרונם לברכה מלמדים אותנו, כשאדם הולך ומכין את עצמו, מצחצח את החרבות במלחמה הזאת מול היצר הרע. כותב לנו החכם מכל אדם, שלמה המלך, בוא נשמע מה יש לו לומר על מלחמת היצר. אתה יודע, שלמה המלך החכם מכל אדם, ידע דבר או שניים על הכל, ידע דבר או שניים על היצר הרע. אומר לנו שלמה המלך בספר משלי פרק כ"ד, כי בתחבולות תעשה לך מלחמה ותשועה ברוב יועץ. כי בתחבולות תעשה לך מלחמה. מה הכוונה בתחבולות תעשה לך מלחמה? כותב המצודת דוד על הפסוק הזה, הוא אומר, כשאתה יוצא למלחמה לא מספיק שתיקח לך טקטיקה אחת, לא מספיק שאתה תשתמש באסטרטגיית לחימה אחת יחידה. למה? יכול להיות שהאויב שלך יעלה על האסטרטגיה שלך, ואז האסטרטגיה שלך לא שווה שום דבר. הגורם ההפתעה הוא גורם מאוד מכריע כשאתה בא למלחמה. אומר שלמה המלך, בתחבולות תעשה לך מלחמה. לא מספיקה תחבולה אחת, צריך תחבולות רבות. מוריי ורבותיי, כותב המצודות דוד, דע לך שמה ששלמה המלך מלמד אותנו בפסוק הזה, זה לא רק כשאתה יוצא למלחמה נגד סוריה או נגד עיראק, לא רק כשאתה יוצא למלחמה נגד איראן, אלא דע לך בעיקר מה ששלמה המלך בא ללמד אותנו, זה כשאדם יוצא למלחמה כנגד היצר הרע שלו, לא מספיקה תחבולה אחת, אלא צריך בתחבולות תעשה לך מלחמה. ואני כשאני קראתי את הפסוק הזה עם דברי המפרשים, אמרתי, נו, אם שלמה המלך ידע להגיד לנו כל כך הרבה על המלחמה של האדם עם היצר הרע, למה הוא לא נתן לפחות איזה 2-3 שיטות, אתה יודע? רק אתה מפחיד אותי ואתה אומר לי בתחבולות תעשה לך מלחמה? תן לפחות איזה 2-3 תחבולות, שיהיה לי מה להתחיל ומזה אני אתקדם הלאה. בתחבולות תעשה לך מלחמה, ואנחנו רוצים להבין מה שלמה המלך החכם מכל אדם מלמד אותנו בפסוק הזה. בשביל להבין את כל העניין הזה, אני רוצה לעבור לדבר נפלא מאוד ששמעתי פעם, לפני כמה שנים, שמעתי שיחה מבנו של האדמור מגור, בעל הפני מנחם, זכר צדיק לברכה, אחד מתלמידי החכמים הגדולים שמתגורר פה בעיר בני ברק, קוראים לו רבי צ'ה דוד אלתר. ואני שמעתי מרבי צ'ה דוד אלתר, הוא מסר שיחה מאוד נפלאה, אחר כך ראיתי שהשיחה הזאת גם מודפסת בשמו בספר מאוד יפה שנקרא דף על הדף. יש ספר על השס שנקרא דף על הדף, ספר עם כריכה כחולה כזאת, יש אותו, אני לא יודע אם על כל המסכתות, על רוב המסכתות ודאי שיש אותו, ובמסכת בבא בתרא בדף עם ג' מודפס בשמו של רבי צ'ה דוד אלתר, מודפס העניין הזה. הוא בא לבאר גמרא שהיא גמרא מאוד מאוד תמוהה. הרי אנחנו יודעים שבמסכת בבא בתרא בפרק המוכרת הספינה שם כמה דפים של כל מיני דברים שמתאר שם רבא בר בר חנה. יש כאלה שמכנים, יש כאלה ליצנים שמכנים את הגמרא הזאת בליצנות, מכנים אותה גוזמאותיו של רבא בר בר חנה, בגלל שבאמת מאוד מאוד קשה להבין מה שהגמרא שם מספרת. אם אתה לומד את הגמרא בפשט, אתה לא מבין מה כתוב שם. כל מיני דברים שאתה לא מבין איך יכול להיות במציאות דבר כזה. אבל אם אנחנו מבינים שהדברים האלה באים לרמוז לחוכמה מאוד מאוד עמוקה, וכל הדברים האלה נכתבו רק ברמזים, אז אנחנו צריכים לדרוש ולהבין מה רמזו לנו חכמי ישראל בחידותם, כדי לעמוד על הדברים שאנחנו יכולים ללמוד מזה. שם בגמרא במסכת בבא בתרא בדף עין ג' אומרת הגמרא כך: ואמר רבא בר בר חנה, לדידי חזיה לי היה קרוקטה. אומר רבא בר בר חנה, דע לך, אני פעם אחת ראיתי צפרדע. טוב, צפרדעים, אני מתאר לעצמי שכולם ראו, לא רק חולדות יש לנו פה בבני ברק, לא רק עכברים, יש לנו ברוך השם גן חיות שלם, אתה יכול לראות. בינתיים צפרדע זה בדרך כלל הפחי השפעה הגדולים האלה שלאט לאט הולכים ונתמנים בתוך האדמה, אבל אני מתאר לעצמי שיצא לכל אחד מאיתנו לראות צפרדעים. רבא בר בר חנה אומר, גם אני ראיתי צפרדע. אומר רבא בר בר חנה, אבל זאת לא הייתה צפרדע בגודל הסטנדרטי, אלא הצפרדע הזאת הייתה כי אקרא דהגרוניה, היא הייתה בגודל של מקום ששמו אקרא דהגרוניה. טוב, אני לא הייתי באקרא דהגרוניה, לא יודע מה זה,
אבל הגמרא סברה שמסתבר שיש אנשים שלא ידעו מה זה אקרא דאגרוניה, אז הגמרא מספרת לך. אומרת הגמרא, דע לך שאקרא דאגרוניה זה היה כפר כזה, שהכפר הזה הכיל 60 בתים. אז הצפרדיה הייתה בגודל של כל אקרא דאגרוניה, זאת אומרת הצפרדיה הייתה בגודל של כפר בגודל של 60 בתים. צפרדיה כזאת לא ראיתי. לא ראיתי גם לא בפינת החי פה בבני ברק, לא ראיתי צפרדיה בגודל הזה. אבל אם אתה חושב שבזה יסתיים הסיפור, אומר רבא בר בר חנה, חכה, עוד לא נגמר. אתה תנינה בלעה. הגיע תנין ובלע את הצפרדיה. עכשיו אותי לימדו שבשביל לבלוע צפרדיה בגודל של 60 בתים, אז אתה צריך להיות ברחי. זאת אומרת, כל אחד שבולע משהו אחר, אתה יושב ובולע מנה פלאפל, אתה צריך להיות בגודל של יותר מהמנה פלאפל. אם המנה פלאפל יותר גדולה ממך, לא תצליח לאכול את המנה פלאפל. אז אם התנין הזה בלע את הצפרדיה שהייתה בגודל של אקרא דאגרוניה, שהייתה 60 בתים, אתה מבין שהתנין הזה היה יותר גדול מהצפרדיה. אם זה היה מסתיים פה, אתה אומר, הו, בלי עין הרע, ברוך השם, יש פה מה לספר השיאים של גינס, יש פה מה להיכנס לתמונה. אומרת הגמרא, אבל רבא בר בר חנה לא מסיים בזה. אומרת הגמרא, אתה פושקנצה ובל על את הנינה. הגיע פושקנצה, מה זה הפושקנצה הזה? עורב. הגיע עורב ובלע את התנין. טוב, אז עורב זה די מצוי פה בבני ברק. ראיתי עורב אחד או שניים, אבל לא ראיתי אף פעם עורב שהוא בגודל כזה שיכול לבלוע תנין שבלע צפרדיה, שהיא בגודל של 60 בתים, כמו המקום ששמו אקרא דאגרוניה. נו, אבל מה כל הסיפור הזה בא ללמד אותנו? בשביל מה כל זה? מוריי ורבותיי, אומר רבא בר בר חנה, דע לך, אחרי שהעורב סיים את הסעודה שלו, הלך והתיישב על איזה ענף של עץ. תחזי, מה רבא בר בר חנה, אבל תחזי, בוא תראה כמה נפש חילה דאילנה. בוא תראה כמה חזק, כמה גדול, כמה עצום הכוח של העץ הזה, שהצליח להחזיק את העורב שבלע את התנין, שבלע את הצפרדיה בגודל של 60 בתים של אקרא דאגרוניה. בזה מסיימת הגמרא את הקטע הזה, וכל אחד מבין, ומה רבא בר בר חנה בא ללמד אותנו פה על עורבים ועל תנינים ועל צפרדעים. אמר רבי צ'דוביד אלתר, אמר על זה ביאור מאוד מאוד נפלא ומתוק, ואני רוצה לחזור על דבריו. אמר רבי צ'דוביד אלתר, יש אצלנו בפרשה, פרשת שופטים, פסוק, כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב עם רב ממך, לא תירא מהם, כי השם אלוקיך עמך, המעלך מארץ מצרים. מוריי ורבותיי, אומר האור החיים הקדוש, על מה, על איזה מלחמה מדבר הפסוק הזה? אומר האור החיים הקדוש, ודיברנו על זה פשוט וברור. אם כתוב כי תצא למלחמה, שזה למלחמה הידועה, הכוונה היא למלחמה של האדם עם היצר הרע. אומר האור החיים, ואני קורא את לשונו, אולי שרמז הכתוב מלחמת האדם עם יצרו, הוא בא להסיר מלבבו מורך, רוצה להרגיע את האדם, האדם הולך למלחמה, הוא מאוד בלחץ מול האויב, בא הפסוק, הפסוק התורה בא להרגיע אותו, ואמר, כי תצא למלחמה הידועה שאין גדולה ממנה, והנה במלחמה זו יש שני דברים קשים לאדם שמתישים כוחו. א', שאינו מלומד במלחמה כמו שהוא, זאת אומרת האויב, מלומד ורגיל במין מלחמה זו, יצרו הרע. יש פה בעיה שזה לא הכוחות פה, זה חוסר שוויון. למה? אתה בקושי מתחיל, אתה יודע, אתה בקושי חייל פשוט, והאויב שנמצא מולך הוא בלי עין הרע, גנרל עטור דרגות. אז מראש יחסי הכוחות הם פה לא יחסים שוויונים. ב' שהרכבת האדם חובקת דברי היצר בכל אשר יאמר לו, בענייני האיסור לגנוב ולגזול ולגאות ולאכול כל אשר טובה נפשו, וזה ימנעהו מלשמוע על דברי התורה והמצוות. מילא היית בא ואומר שהיצר הרע בא ומנסה לשכנע את האדם לעשות דברים שהוא לא חומד אותם. היצר הרע בא ומנסה לשכנע אותו כל לעשות כל מיני דברים שבאמת האדם מטבעו נגעל מהם. אז היית אומר, בסדר, יש לו הרבה כוח, יש לו הרבה כושר שכנוע, יש לו באמת עוצמה רבה, אבל אני לא נמשך לכל הדברים האלה, זה מגעיל אותי. אז אתה יכול להיות רגוע. אומר האור החיים הקדוש, אבל מה לעשות, שאנחנו מכירים ואנחנו יודעים שזה לא ככה. היצר הרע מגיע עם כוח עצום, והוא מגיע לשכנע אותנו על דברים שיצרו של אדם חמדתן.
כל מיני דברים, הוא בא לשכנע אותך, בוא תאכל את זה, בוא תיקח מפה, בוא תעשה קומבינה שם, בוא תסתכל על זה. הוא בא לשכנע אותך לעשות כל מיני דברים שמצד החומר שהאדם מורכב ממנו, זה דבר שאדם מתאווה אליו. מוריי ורבותיי, כותב האור החיים הקדוש, לזה בא דבר השם כאן. ואמר, כי תצא למלחמה וראית בעיני שכלך סוס ורכב. אתה רואה שיש פה שתי דברים, 2-0 לטובת היצר הרע. מה הראשון? סוס, שהוא סוס שוטף במלחמה. הסתבך שמו יש לו כוח סוס, מה שנקרא. הוא מגיע עם הרבה הרבה כוח ועוצמה. סוס ורכב. אתה רואה שחוץ מזה שהוא סוס, אתה רכב. דהיינו מבחינת ההרכבה, מבחינת הרכיבים של האדם, האינגרידיאנס, כן? באנגלית זה נקרא אינגרידיאנס, הרכיבים של האדם, הוא חומרי, ויצר השם אלוקים את האדם, אפר מן האדמה, הוא נמצא מהחלק הירוד ביותר, שמעצם היותו חומרי, ממה שמרכיב את האדם, הוא מאוד מאוד בקלות מתפתה למה שיש ליצר הרע למכור לו. אז ראית סוס ורכב. עם רב ממך, ואומרו עם רב ממך, כותב האור החיים, כנגד כוחות הרע שנתווספו ממנו מצד מעשיו הרעים, כמו שאמרנו, אף על פי כן בא דברו הטוב ואמר לא תירא מהם, אומרת התורה הקדושה, אומר הקדוש ברוך הוא, בוא אני רוצה להרגיע אותך, למרות שיש כל כך הרבה סיבות לחשוש ולפחד מהמלחמה הזאת, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אהיה איתך, אני אסייע, כן, קשה יצר הרע שאפילו יוצרו קראו רע, אבל אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אין יכול לו, אומר הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, אתה תצא למלחמה ואני כבר יעזור לך. מוריי ורבותיי, אמר רבי צ'דוביד אלתר, למי שמדייק בדבריו של האור החיים, האור החיים, למרות שהאור החיים פותח ואומר שיש שני דברים שאמורים להלחיץ את האדם במלחמה שלו מול היצר הרע, מי שלומד את דבריו של האור החיים רואה שהאור החיים כותב על 3 דברים, לא על 2 דברים. הדבר הראשון זה שהאדם הוא גוף גשמי, חומרי, גס, שמתאווה לדברים כאלה. ב' זה שהיצר הרע יש לו כוח סוס, הוא מגיע עם הרבה הרבה אנרגיות. ג' מה שהאדם מצד עצמו עם רב ממך, מה שהאדם מצד עצמו הרגיל את עצמו לכל מיני דברים שבסופו של דבר הרגל נעשה טבע, והאדם בסופו של דבר מתאווה לאותם דברים שהוא הרגיל את עצמו אליהם. אמר רבי צ'דוביד אלתר, זה מה שרבא בר בר חנה בא ללמד אותנו בגמרא במסכת בבא בתרא בדף עין ג'. אמר רבא בר בר חנה לדידי חזיה להאוק אקרוקטה, ראיתי צפרדע, והצפרדע הזאת הייתה הצפרדע מפלצתית בגודל של 60 בתים, כמו המקום שנקרא אקרא דאגרוניה. הביא רבי צ'דוביד אלתר, הוא הביא ציטט מדרש. לא מצאתי את המדרש הזה, אחר כך פגשתי אותו, שאלתי אותו איפה המדרש הזה, והוא אמר לי שגם ממנו נעלם המדרש הזה, אבל הוא ציטט מדרש שהמדרש אומר, ככה הוא ציטט בשמו, שהמדרש אומר שבעל חי, המדרש מכנה את הצפרדע כאחד מבעלי החיים, כאחד משלושת בעלי החיים המכוערים ביותר שיש. אני לא נכנס, אני לא מחלק קומפלימנטים, אני לא עושה דירוג לבעלי חיים מי יותר נאה ומי פחות נאה, לא נכנס לזה, אבל חז"ל אומרים שצפרדע זה בעל חי מאוד מגעיל. אני יודע שבדרשות של הרב לוינשטיין, כשהרב לוינשטיין מגיע לתיאור של מכת צפרדע ונכנס שם לכל התיאורים, איך זה היה כזה שכבה של ג'לי ירוקה על המיטות, ואיך שבן אדם היה נותן ביס לתוך הלחם, היה לו שם חצי צפרדע בתוך הביס וחצי צפרדע כבר שהוא בלה. אתה נכנס לתיאורים על צפרדעים, אתה רואה שהאביטות בפנים של אנשים מתאבטים כזה בגועל. יש איזשהו דבר שהוא בהחלט מגעיל בצפרדע. חז"ל אומרים שזה אחד משלוש בריאות הכי מכוערות שיש. הסביר רבי צ'דוביד אלתר מאיפה מגיע הכיעור הזה. הכיעור הזה, ככל שהדבר הוא יותר חומרי, ככל שדבר הוא יותר חומרי, הוא יותר מכוער. על אנשים שהיו קדושי עליון, למה נקראת שרה עמנו עסקה, שהכל סוכין ביופייה, היה לה יופי מיוחד, היופי הזה נובע, ככל שבן אדם יותר מחובר לרוחניות, הוא יותר יפה, ככל שדבר הוא יותר חומרי, הוא יותר מכוער. הוא הביא דבר מעניין, בפרק שירה, מאוד פופולרי, זה אחד מהסגולות המאוד מפורסמות, לומר פרק שירה, אז בפרק שירה אתה רואה בעלי חיים, כל בעלי החיים אומרים, משבחים את הקדוש ברוך הוא, אומרים שירה לקדוש ברוך הוא, אומרים פסוק. אתה רואה שם אפילו הסוס אומר פסוק,
התנין אומר פסוק, הלוויתן אומר פסוק, הפיל אומר פסוק, אפילו החמור, שהמהר"ל כותב שהחמור נקרא חמור מלשון חומר, אפילו החמור אומר לך השם הגדולה והגורה והתפארת והנצר והעוד, אפילו החמור אומר פסוק. אתה מגיע לצפרדיה, צפרדיה לא אומרת פסוק. הצפרדיה אומרת ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. היא לא אומרת פסוק. הסביר רבי של דוד אלתר, היא כל כך חומרית, היא כל כך מנותקת מרוח, שאפילו כשהיא באה לומר שירה לקדוש ברוך הוא, אין לה מספיק אפשרות להתחבר לקדושה ולומר פסוק, אלא היא אומרת, מימרת חזה, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. מוריי ורבותיי, אמר רבי של דוד אלתר, אומר רבא ברבר חנה, אני ראיתי צפרדיה. מה זה צפרדיה? צפרדיה זה כנגד מה שאומר האור החיים, הקדוש רכב, ההרכבה של האדם שהוא חומרי, הכוח הזה של היצר הרע שיש בגוף האדם שהוא חומרי והוא מתאווה לדברים חומריים, הוא מתאווה לעבור עבירות, הוא מתאווה למה שיש ליצר הרע להציע לו, והיא בגודל של 60 בתים, כותב המלבים, המלבים בתחילת חומש בראשית כותב שיש לכל אדם 60 כוחות, יסוד הנפש שלו מורכבת מ-60 כוחות. דע לך שהצפרדיה הזה היא כנגד 60 הכוחות שיש לאדם, יש לה כזה כוח להרכבה החומרית שלו, זה הצפרדיה שראה רבא ברבר חנה. אומר רבא ברבר חנה, אבל דע לך, הצפרדיה הזאת זה עוד החלק, זה עוד החוליה הכי חלשה בשרשרת החוליות. עתה תנינה בל עליה קרוקתה. הגיע התנין ובלע את הצפרדיה. מה זה התנין? התנין, אמר רבי של דוד אלתר, התנין זה פשוט מאוד. מה זה התנין? אומרת התורה הקדושה, ויבוא משה ואהרון אל פרעה ויעשו כן כאשר ציווה השם, וישלך אהרון את מטהו לפני פרעה ולפני עבדיו, ויהי לתנין. מה זה תנין? מה זה תנין? כותב רש"י, תנין, נחש. מה זה תנין? תנין זה נחש. כותב השפתי חכמים, התנין ביבשה הוא נחש. זה התנין, תנין זה נחש. מי זה הנחש? הנחש זה הנחש הקדמוני. הנחש הקדמוני זה היצר הרע בכבודו ובעצמו. זה הסוס. עד עכשיו הצפרדיה הייתה הרכב, ההרכבה של האדם, ה-60 כוחות שיש לאדם, ההרכבה החומרית שלו. את התנינה, הגיע תנין, הגיע יצר הרע, הסוס, סוס שוטף במלחמה, הוא בלעה להקרוקתה. דע לך שהיא בלעה את התנין, משום שהכוח שלה הוא יותר חזק מאשר הכוח הזה, הכוח של הסוס הוא יותר חזק מאשר הכוח של הרכב. אמר רבי של דוד אלתר, אבל את הפושקנצה, הוא בלעה לתנינה. הגיע העורב ובלע את התנין, בלע את היצר הרע, בלע את הסוס שבלע את הרכב. מה זה הפושקנצה? הפושקנצה זה עורב. אמר רבי של דוד אלתר, מה זה עורב? עורב, בוא אני אגיד לך. העורב מסמל דבר מאוד מאוד ברור ביהדות. בוא נלמד ביחד גמרא שמופיעה במסכת גיטין בדף ממהי. הגמרא שם מספרת שרב איליש ראה את הבנות של רב נחמן, כשהן מבשלות את הצ'ונט לשבת, הן במקום לערבב את הסיר הגדול עם כף, ערבבו את זה עם היד שלהם. עם היד שלהם, הסיר נמצא על האש. 100 מעלות, כן, בערך כמו המזג אוויר בימים האחרונים, והן מערבבות את הסיר עם היד שלהם. אמר רב איליש, הוא לא הבין. הוא אמר, שלמה המלך אמר, אחד מאלף מצאתי ואישה בכל אלה לא מצאתי, וחזל דורשים שיש מחסור בנשים צדקניות. אמר רב איליש, אני לא מבין איפה המחסור. הנה יש את הבנות של רב נחמן, שאם האש לא שולטת בהם, כנראה שהן צדקניות מופלגות. הזדמן, הקדוש ברוך הוא רצה להראות לו, שזה בכלל לא נובע מצדקות, אלא הפוך. הן משתמשות בכוחות טומאה, בכשפים. הזדמן והן נקלעו, הן נלקחו יחד לשבי. יום אחד יושב רב איליש, יושב בחצר של בית הסוהר, שמה שהוא נלקח לשבי יחד עם בנותיו של רב נחמן. הם יושבים והוא ישב בחברת אדם שמבין מצפת העופות. ועורב אחד יושב שם על איזה ענף בעץ, והעורב מתחיל לקרקר. שואל רב איליש את הבן אדם שיושב בסמוך אליו, הוא אומר, תגיד לי, מה העורב הזה אומר? אומר לו, הוא אומר, איליש ברח, איליש ברח. אמר רב איליש, העורב אי אפשר לסמוך עליו. עוד מהימים של נוח, בתיבה, בדור המבול, העורב היה לא עשה את מלאכתו נאמנה, אי אפשר לסמוך על העורב ולא ברח.
למחרת התיישבו עוד פעם, מגיע יונה, והיונה עוד פעם מתחילה לצפצף, שואל אותו, תגיד לי, מה היונה אומרת? אומר לו, היונה אומרת, איליש ברח, איליש ברח, אומר, כנסת ישראל נמשלה ליונה, על היונה אפשר לסמוך, ורב איליש רצה לברוח, לפני כן הוא הלך לבדוק מה עם הבנות של רב נחמן, והוא שמע שמדברות שם פריצות וניבול פה, והבין שבאמת הן לא צדקניות, אלא הן רק השתמשו בכשפים, והוא ברח ובאמת הצליח להינצל. מוריי ורבותיי, מה מלמדת אותנו הגמרא? מלמדת אותנו הגמרא שעורב הוא סמל של שקר. אבל זה לא רק הגמרא מלמדת אותנו, עד היום נהוג להשתמש במטבע לשון כזאת, שאתה אומר שהעורב הוא סמל של שקר. איך זה נקרא? הדבר הזה יתברר כאור ופרח. מה זה אור ופרח? כמו עורב שפורח. מה זה כמו עורב שפורח? זאת אומרת, הדבר הזה יתברר כשקר. אתה משתמש בעורב כדי לבטא שקר. מוריי ורבותיי, הגיע עורב, הגיע פושקנצה, ובלה את התנין שבלה את האקרוקטה, שבלה את הצפרדיה. מה זה העורב? העורב זה שקר. מה זה השקר? אמר רבי שדוד אלתר, אתה יודע מה השקר הכי גדול? אומר האור החיים הקדוש, סוס ורכב, עם רב ממך, יש דבר שלישי בפסוק הזה, עם רב ממך, מה זה עם רב ממך? אומר האור החיים הקדוש, זה מה שבן אדם הרגיל את עצמו. אמר רבי שדוד אלתר, אתה יודע מה השקר הכי גדול? השקר הכי גדול זה מה שנקרא כוח ההרגל. למה? אז הוא נתן דוגמה מאוד יפה. הוא אמר שכשהוא היה בחור בישיבה, אז היה בחור שלא היה שותה את הכוס קפה שלו בלי 8 כפיות סוכר. 8 כפיות סוכר. יום אחד הוא מגיע לחדר קפה, ומנסה, הוא רואה שבצנצנת של הסוכר, כבר הגיע כמעט עד לתחתית, מגרד, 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 יש שם 7.5 כפיות סוכר, שם 7.5 כפיות סוכר לתוך הקפה שלו, מנסה לשתות, הברך שהכל, מנסה לשתות 2-3 לגימות, אומר, זה מר הדבר הזה, איך אפשר לשתות את זה רק עם 7.5 כפיות סוכר, ספק עם ברכתו שהכל, זה בכלל מר, אי אפשר ליהנות מזה, יופי. החברותה שלו ביקש ממנו שיכין גם לו קפה. החברותה שלו שותה את הקפה שלו עם כפית אחת של סוכר. אבל הבן אדם הצליח ללוות מאיזה שכן, הצליח ללוות עוד צנצנת של סוכר. בטעות הוא לא זכר מה החברותה אמר לו, שם בפנים כפית וחצי סוכר. הוא מביא לחברותה שלו את הכוס קפה, החברותה מברך שהכל שותה, הוא אומר, תגיד לי, מה שפכת את כל הצנצנת פנימה? אי אפשר לשתות את זה מרוב שזה מתוק. כמה סוכר שמת בפנים? הוא אומר, שמתי סור כפית וחצי. הוא אומר, כפית וחצי? ביקשתי לך כפית. שאל רבי שדוד אלתר, תגיד לי, 7.5 כפיות סוכר זה מר מדי, או שכפית וחצי סוכר זה מתוק מדי? הוא אומר, כל אחד מבין, לא זה נכון ולא זה נכון, שניהם שקר. השאלה, מה הרגלת את עצמך? אם הרגלת את עצמך ל-8, אז 7.5 זה מר. ואם הרגלת את עצמך ל-1, אז 1.5 זה מתוק. אתה שואל בן אדם, תגיד לי, איך זה סיגריה, סיגריה, יצא לך להשם פעם סיגריה? אומר, סיגריה, איזה גשמק. הוא לא מצליח לדמיין את הכוס קפה של הבוקר בלי שהוא מסלסל באשן. סיגריה זה הדבר הכי טוב שיש. אתה שואל את הבן אדם לידו, הוא לא מצליח להיכנס לחדר שלפני שנתיים מישהו ישן בו סיגריה. הוא אומר, תפתחו את החלונות, אתה אי אפשר לנשום פה, אתה תשפריט פה מתאר אוויר. איך אתה נושם פה? אז מה זה סיגריה? סיגריה זה דבר טוב או סיגריה זה דבר גרוע? סיגריה זה דבר שאנשים נהנים ממנו או סיגריה זה דבר שאנשים נגלים ממנו? מה התשובה? התשובה כוח ההרגל. מוריי ורבותיי, כוח ההרגל זה השקר הכי גדול, כי אין בו טיפ טיפה של אמת. זה אך ורק מה שבן אדם הרגיל את עצמו. אומר האור החיים הקדוש, דע לך, יש סוס ויש רכב ויש עם רב ממך. יש סוס, זה היצר הרע, זה התנין, סוס שוטף במלחמה. יש רכב, זה האקרוקטה, זה הצפרדיה, זה הרכבה החומרית של האדם. אבל יש עורב, העורב זה השקרן, הוא בלה את התנין שבלה את הצפרדיה. בגלל שכוח ההרגל הוא הכוח החזק ביותר ששולט על האדם. מוריי ורבותיי, בוא תראה מה שמלמדים אותנו חכמנו, זיכרונם לברכה, בעניין הזה של כוח ההרגל. אומרים חז"ל, דע לך שהשטן, כך חז"ל כותבים גם בגמרא במסכת יומא וגם במדרש בויקרא רבה, השטן בגימטריה 364. השטן 364. נו, ביהדות שום דבר הוא לא מקרי, אז אם זה 364, מלמדים אותנו חז"ל, 364 יום בשנה
יש לשטן את הכוח לקטרג. יום אחד השטן נוסע לצימר. יום אחד הוא בחופש. מתי זה? יום הכיפורים. מוריי ורבותיי, הגמרא במסכת בבא בתרא כותבת, הוא השטן, הוא יצר הרע, הוא מלאך המוות, נכון? נו, אז אם השטן נמצא בצימר, אז יחד איתו נמצא גם היצר הרע, נכון? זה אותו דמות, אותו אחד. הוא השטן, הוא היצר הרע. נו, אם הוא לא נמצא באזור, אתה אומר, יום הכיפורים, ברוך השם, אין אף אחד בעולם שיכול לחטוא. נכון? אם אין יצר הרע, אין חטא. מי גורם לבן אדם לחטוא? יצר הרע. אם אין יצר הרע, אין חטא. יום הכיפורים חייב להיות נקי מעבירות. מוריי ורבותיי, תבדקו את עצמכם ביום כיפור הקרוב. האם אין איזשהו חשש, אתה יודע, חשש. חשש של מחשבות זרות בתפילה. חשש, בקיצור, אני לא יודע, תבדוק את עצמך. אני לא רוצה לקטרג חלילה. יצר הרע לא מקטרג ביום כיפור, אני בטח לא רוצה לקטרג ביום כיפור. אבל תבדוק האם באמת יום הכיפורים הוא נקי לחלוטין מעבירות. אם במקרה אצלך המצב בסדר, ברוך השם תודה לקדוש ברוך הוא, אבל דע לך שהגמרא במסכת יומא כותבת דבר אחר. אמר לי אליהו לרב יהודה, אחוה דרב סלח חסידה, אמריתו עמי לא אתי משיח. אתם שואלים את עצמכם, תגיד לי, למה המשיח כבר לא מגיע? אומר לו, והעידנה יום עד כיפורי הוא, והרי היום זה יום כיפור, ואיב אול קמה בטולתה בנהרדה, ולא, אני לא רוצה זה, אבל השם ירחם, מה שקורה בעיר נהרדה, כמה וכמה עברו על העינויים, חמשת העינויים שצריך להתענות ביום כיפור, אבל זה לא רק החמישה העינויים, זה גם משמע מדברי הגמרא שזה היה בדרך עבירה, נעשו עבירות בעיר נהרדה. שואל רב משה שטרנבוך, אבל לא הבנתי, איך יש עבירות ביום כיפור? איך יש עבירות? אם השטן לא מקטרג, זאת אומרת, השטן יוצא לחופש, יצר הרע הוא השטן, אז אין יצר הרע. אם אין יצר הרע, אז איך הגמרא כותבת לי שהיה עבירות ביום כיפור? כותב רב משה שטרנבוך, הוא אומר, יצר הרע, הכוונה היא לסוס. סוס אין ביום כיפור. אבל עם רב ממך, כוח ההרגל של בני האדם, מה שבן אדם מרגיל את עצמו בעבירות, מה שבן אדם מרגיל את עצמו בתאוות, זה לא מתבטל ביום כיפור. זה ממשיך במלוא המרץ. ואם זה ממשיך במלוא המרץ, אז אם בן אדם מרגיל את עצמו עם כוח ההרגל ביתר ימות השנה, אז גם ביום כיפור שאין יצר הרע, הוא ימשיך לחטוא. מוריי ורבותיי, הרב דסלר במכתב מאליהו בחלק ג' כותב דבר נורא. הוא מביא את הגמרא, יש משנה במסכת סוכה, שבמוצאי יום טוב ראשון של חג, היו עושים שמחת בית השואבה. במוצאי יום טוב ראשון של סוכות, עשו שמחת בית השואבה בבית המקדש, ירדו לעזרת נשים ומתקנים שם תיקון גדול. ירדו לעזרת נשים, שם לעזרה, אבל עשו שם, לפני שפתחו בשמחה, עשו שם תיקון גדול. שואל את הגמרא, איזה תיקון גדול עשו? אומר את הגמרא, בהתחלה לא ידעו, אנשים רצו גם כן לבוא לראות שמחת בית השואבה, ועוד לא היה מסכים שיכולת להקרין להם במעגל סגור לאיזה רחוב ליד, אז הם צריכים להיות שם באזור, נו איך עשו? ניסו לשים את הנשים בפנים, את הגברים בחוץ, את הנשים בפנים, את הגברים בחוץ, ראו זה לא הולך, בנו הצטבה, כמו שיש היום בהרבה בתי כנסת, כמו שיש פה, הצטבה קומה שנייה, עם פרגוד, עם וילון, ברוך השם, הם יכולות מלמעלה לראות מה שהם רוצות, אבל גברים לא רואים אותם. שואל את הגמרא במסכת סוכה, אבל איך עשו דבר כזה? איך עשו דבר כזה? עשו תוספות בבית המקדש? מה השאלה? השאלה היא לא איך העירייה ישרה להם. לא היה מדובר שהיה צריך אישור של העירייה. שואל את הגמרא, הרי כל התוכניות של בית המקדש, הכל בכתב מיד השם עלי השכיל. את הכל, את כל התוכניות, את כל הארכיטקטורה של בית המקדש, זה הקדוש ברוך הוא החליט. איך יכול להיות שהחליטו אחר כך, אחרי כמה שנים, אמרו, בוא נעשה פה שינוי. נתקין פה עזרת נשים, תהיה גזוזתרה, יהיה פה עזרת נשים בקומה שנייה. איך עשו דבר כזה? כך שואלת הגמרא במסכת סוכה. אומרת הגמרא, אמר רב, קרא אשכחו ודרוש. הם מצאו פסוק, שבפסוק הזה הם מצאו לנכון שיש, חייבים לעשות דבר כזה. שכתוב בנביא זכריה, וספדה הארץ משפחות משפחות לבד, משפחת בית דוד לבד ונשיהם לבד. אמרו ועלו דברים קל וחומר. ומה שעסוקים בהספד, צריך גברים לחוד ונשים לחוד,
פה שמחת בית השואבנו בשמחה, ודאי שאתה צריך לעשות גברים לחוד ונשים לחוד, ומאחר וזה האופן היחיד שאפשר לעשות, כן, עשו שמה, מצאו בפסוק הזה, אסמכת שאפשר לעשות, אפשר להתקין עזרת נשים. מוריי ורבותיי, כך מספר את הגמרא במסכת סוכה. שואל הרב דסלר, תגיד לי, על מה הפסוק הזה הולך? על מה הפסוק הזה הולך? וספדה הארץ משפחות משפחות לבד. את מי הספידו שם? את מי הספידו שם? אומרת הגמרא, אתה יודע על מה הפסוק הזה הולך? על העתיד לבוא, שהקדוש ברוך הוא מביא ליצר הרע ושוחט אותו. ושם כתוב, וספדה הארץ משפחות משפחות לבד. היצר הרע נשחט, עושים לו הספד, אתה יודע, לפחות, אתה יודע שיספידו אותו כראוי, להיות בטוחים שהוא לא יחזור אף פעם, אז עושים לו הספד. ובהספד הזה משפחות משפחות לבד. שואל הרב דסלר, אבל אני לא מבין, בשמה אתה צריך משפחות משפחות לבד? בשמה אתה צריך לעשות הפרדה בין גברים לנשים? הרי אין יצר הרע, זה מספד על היצר הרע. אם אין יצר הרע, אם הקדוש ברוך הוא שחט את היצר הרע, אז הכל בסדר, אתה לא צריך, אין שום חשש. כך שואל הרב דסלר. כותב הרב דסלר, אתה יודע מה הכוונה? יצר הרע נשחט, נכון. כוח ההרגל ימשיך לפעול גם אחרי שיצר הרע נשחט. אין יצר הרע, אבל כוח ההרגל, מה שבן אדם מרגיל את עצמו, אפילו אחרי שהיצר הרע נשחט, כוח ההרגל ימשיך לפעול על האדם. מוריי ורבותיי, ממשיל את זה הרב דסלר, הוא אומר, בן אדם נוסע במכונית, נכון? בן אדם נוסע במכונית, מי שנסע פעם בגיר רגיל, כן, בגיר רגיל, אתה נוסע במכונית, יופי, אתה מגיע לירידות בירושלים, אתה רוצה לחסוך בדלק, בגלל ברוך השם, מעלים ומעלים ומעלים, אתה רוצה לחסוך בדלק, מה אתה עושה? פשוט מאוד, אתה מעביר לניוטרל, והכל בסדר, אתה מעביר לניוטרל, והרכב דוהר בכל המורדות של ירושלים, יורד את הקסטל על 120, הכל בסדר. שואל הרב דסלר, אבל אני לא מבין, איך אתה יורד, איך זה יורד? הרי המנוע מנותק, אין, על ניוטרל המנוע לא עובד, אז איך זה ממשיך לדור? אומר הרב דסלר, זה מכוח ההתמדה. זאת אומרת, גם אחרי שהמנוע מפסיק, מכוח ההתמדה זה ימשיך לפעול. אומר הרב דסלר, גם אחרי שהקדוש ברוך הוא ישחט את היצר הרע, כוח ההרגל ימשיך לפעול על האדם. אמר רבי צ'ה דוד אלתר, עת הפושקנצה הגיע העורב, השקר, הוא בלע את התנין שבלה את הצפרדע. כי כוח ההרגל, מה שבן אדם מרגיל את עצמו, זה כוח כל כך חזק שימשיך לפעול גם אחרי שאין יצר הרע, גם יותר חזק מהתנין ויותר חזק מהצפרדע. אומר האור החיים הקדוש, תשים לב, בפסוק זה לא כתוב באור החיים, זה דיוק שלי, אבל האור החיים הקדוש אומר שהפסוק הזה מדבר על כל הדברים האלה שיש לאדם במלחמת היצר. סוס, בלשון יחיד. ורכב, בלשון יחיד. עם רב ממך. דע לך שמה שממך, מה שבן אדם מרגיל את עצמו, זה כבר לא בלשון יחיד. זה עם רב, בגלל שזה יותר חזק גם מהסוס וגם מהרכב. מוריי ורבותיי, אז כוח ההרגל זה הדבר הזה שאיתו אנחנו צריכים להתמודד. ראיתי ספר נפלא שנקרא לבית יעקב. לבית יעקב זה ספר מהיה מגיד מישורים בווילנה. היה בן אדם מפורסם באחרית ימיו, הוא היגר לארצות הברית, היה לו שם חיים מאוד לא פשוטים. קראו לו רבי יעקב יוסף. יוסף היה השם משפחה שלו, יוזפה היה השם משפחה המקורי שלו. ויש ספר שנכתב משיחותיו שנקרא לבית יעקב. כותב הספר לבית יעקב, הוא אומר, אתה יודע למה בתווך בין הפסוקים בסוף הפרשה שמדברים על יציאה למלחמה, פתאום התורה כותבת לנו כי מצא חלל באדמה ואתה לא יודע מי זה, וכל הפרשה של עגלה ערופה. למה זה עושה הפסק בין הפסוקים של כי תצא למלחמה הראשונים לבין פרשת כי תצא, שגם היא עוסקת ביציאה למלחמה? פתאום יש פה פסוקים של עגלה ערופה. שואל הספר לבית יעקב, למה הפסוקים האלה נמצאים בתווך? למה לא כתבנו את הכל ברצף? אומר הספר לבית יעקב, אומר, אתה יודע מה התורה באה ללמד אותנו? התורה באה ללמד אותנו, אדם שיוצא למלחמה, אז יש זילות של חיי אדם. מאמנים אותו שכל מי שאתה רואה מהאויב, אתה יורה בו. יש זילות כזאת של חיי אדם. והתורה פחדה שכוח ההרגל ישפיע על בן אדם, שגם כשהוא נמצא במצב שהוא לא של מלחמה, הוא ימשיך לזלזל בחיי אדם,
ולכן באמצע בין הפסוקים שמדברים על מלחמה באה התורה ללמד אותנו על העוצמה של ההשפעה של כוח ההרגל, ואומרת התורה כי היא מצא חלל באדמה ונותנת לך את פרשת עגלה ערופה, שחלילה וחס לא תתרגל לזלזל בחיי אדם. מוריי ורבותיי, כך הוא כותב הספר לבית יעקב. אומרים לנו רבותינו בעלי הדרוש שהפסוקים האלה בכלל מדברים על היציאה של המלחמה מול היצר הרע. היא מלמד אותנו הספר לבית יעקב שפרשת עגלה ערופה באה ללמד אותנו על העוצמה של כוח ההרגל, אז כמובן שאנחנו גם יכולים להעתיק את הדברים למלחמה של האדם מול היצר הרע שלו. באה התורה ללמד אותנו על העוצמה של כוח ההרגל. באים רבותינו ומלמדים אותנו שעל מנת להינצל מכוח ההרגל, או על מנת להשתחרר מהרגלים לא טובים, מהרגלים מגונים, אומר לנו דוד המלך, בתחבולות תעשה לך מלחמה. אתה יודע מה זה בתחבולות תעשה לך מלחמה? אמרנו שמדובר על מלחמת האדם מול היצר הרע. אומר לנו דוד המלך, שלמה המלך, סליחה, אומר לנו שלמה המלך, אתה צריך בתחבולות. מה זה בתחבולות? אומרים לנו חז"ל, תחבולות זה חבילות חבילות. אם עשית חבילות של עבירות, עשה כנגדם חבילות חבילות של מצוות. זה בתחבולות. אדם בשביל לעקור הרגלים רעים צריך לקחת הרגלים טובים ולהרגיל את עצמו מחדש בהרגלים טובים. מוריי ורבותיי, הזמן שלנו מסתיים, ולכן אני רק רוצה לדלג לרעיון, לקטע האחרון, בשביל לסגור את הפינה מתחילת השיעור. אבל תסתכלו בתוך החוברת, יש פה קטע מאוד חשוב שדילגתי עליו פה. אבל אומר לנו ספר החינוך, כותב ספר החינוך מיד בתחילת פרשת שופטים, על המצווה הזאת של שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר השם אלוקיך נותן לך לשבטיך, ושפטו את העם משפט צדק. כותב ספר החינוך, מהו שורש המצווה? שורש המצווה נגלהו, שעם הדבר הזה נעמיד דתנו, בהיות אימת אלופינו ושופטינו על פני ההמון. אדם צריך לפחד מהשופטים, מהדיינים, מהשוטרים. ומתוך הרגלם בטוב וביושר מחמת יראה, ילמדו העם טבעם לעשות משפט וצדק מאהבה בהכרתם דרך האמת. וכעניין שיאמרו החכמים, שרוב ההרגל הוא מה שאחר הטבע, כלומר כי כמו שהטבע יכריח האדם למה שהוא מבקש, כן ההרגל הגדול חוזר בו כאין טבע קיים, ויכריחנו ללכת בדרך ההרגל לעולם. כותב הספר החינוך, אתה יודע מה בא ללמד אותנו מצוות שופטים ושוטרים? שאם יהיה לך דיינים שילמדו אותך וישגיחו עליך ויאיימו עליך ותתרגל לעשות דבר טוב מחמת יראה, ההרגל הזה בעצמו יש לו כזאת עוצמה שאפילו אחר כך תתרחק קצת מהדיינים או לא יהיו דיינים באזור, כוח ההרגל יתמיד, ימשיך להשפיע בהתמדה, וכוח ההרגל זה מה שמלמד אותנו, מה שמלמדת אותנו המצווה הראשונה של שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. מוריי ורבותיי, אמרנו אם כך, אז הרצף הזה של המצוות בתחילת הפרשה, שופטים ושוטרים, לא תתם משפט, צדק צדק תרדוף, לא תיתה לך אשרה, אמרנו לא תיתה לך אשרה, עדיין מתקשר לעניין של שופטים ושוטרים, שכל המעמיד דיין שאינו אגון כאילו נטע אשרה אצל המזבח, בא הפסוק הבא, ולא תקים לך מצבה אשר שנא השם אלוקיך. שאלנו מה הקשר של הפסוק הזה לכל הרעיון של העמדת דיינים. מוריי ורבותיי, אם בא ספר החינוך ומלמד אותנו שהמצווה של העמדת דיינים זה לקנות כוח הרגל חזק שיפעל עלינו בטבע להרגל טוב, בא ספר שיח שרפי קודש ומביא מכתב יד של שני האחים הקדושים, רבי יעקב דוד מאמשינוב ורבי מנדלה מבורקי. הוא מסביר את הפסוק האחרון, ולא תקים לך מצבה אשר שנא השם אלוקיך. והפשט, אני קורא את הלשון מתוך הספר שיח שרפי קודש, והפשט הוא כך, שאם יבור לו האדם דרך אחת להתנהג בו תמיד, ומחמת כן יהיה ההרגל נעשה טבע בו, ולא יוכל להטות עצמו מזה הדרך בשום אופן, אפילו כשרוצה. הוא מסביר, אתה יודע מה זה ולא תקים לך מצבה? מה זה מצבה? מצבה זה אבן. מה זה אבן? בן אדם מקבע את עצמו באיזשהו קיבוע. הוא אבן, הוא אבן, הוא אבן, הוא הרגיל את עצמו לאיזשהו משהו, ושלום על ישראל, ומכוח ההרגל פועל באותה צורה כל הזמן. כותב הספר שיח שרפי קודש, ולא תקים לך מצבה אשר שנא השם אלוקיך. תיזהר, כשאתה קונה הרגלים, שההרגל הזה יהיה הרגל טוב, ולא הרגל כזה אשר שנא השם אלוקיך.
גם הפסוק הזה מדבר על העוצמה שיש בכוח ההרגל, על הכוח הזה שיש באותו פושקנצה, באותו עורב, באותו שקרן, שבלה את התנין, שבלה את הצפרדע. העם רב ממך, כוח ההרגל, מה שבן אדם מרגיל את עצמו בעבירות. מוריי ורבותיי, כותב המשנה ברורה, מעתיק בשם רבותינו הקדמונים. אלול, ראשי תיבות, אני לדודי ודודי לי. אני לדודי ודודי לי, ראשי תיבות אלול, וסופי תיבות, יוד, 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 נכון? אני, יוד, לדודי, יוד, ודודי, יוד, לי, יוד. ארבע פעמים יוד. מה זה ארבע פעמים יוד? ארבע פעמים יוד, כותב המשנה ברורה, זה 40 יום שיש מתחילת חודש אלול עד ליום הכיפורים. למה 40 יום? למה דווקא 40 יום? הוריי ורבותיי, אני לא יודע. אבל בספר נועם אלימלך יש קטע בסוף שנקרא צטל קטן. ורבי אלימלך מליז'נסק מלמד אותנו דבר פלא. הוא אומר, בן אדם שרוצה לעקור מעצמו הרגל מגונה ולרכוש לעצמו הרגל טוב, הוא כותב לגבי כל דבר. אדם יש לו אימתא דציבורא, מפחד לעמוד מול ציבור, מפחד לגשת לפני העמוד, לא משנה מה שזה לא יהיה. אדם יש לו איזשהו הרגל מסוים, הוא רוצה לעקור אותו ולהרגיל את עצמו בהרגל חדש. כותב רבי אלימלך מליז'נסק, אני לא יודע אם זה סגולה, אני לא יודע אם זה תרופה, אני לא יודע מה, אבל ככה הוא כותב. כותב רבי אלימלך מליז'נסק, אתה יודע כמה זמן צריך לתרגל הרגל חדש על מנת שהוא יהפוך להיות טבע באדם? 40 יום. זה מה שצריך, 40 יום. אומרים לנו חכמנו זיכרונם לברכה, מתחילת חודש אלול עד ליום הכיפורים יש לנו 40 יום. כי אם כוח ההרגל המגונה הוא כל כך חזק לשלוט על האדם, אפילו אחרי שהקדוש ברוך הוא ישחט את היצר הרע, יש לנו 40 יום כעת בעזרת השם, ימי חודש אלול עד ליום הכיפורים בעזרת השם, 40 יום לרכוש לעצמנו הרגלים טובים. יעזרנו הקדוש ברוך הוא שנזכה לנצל את הימים האלה, להכין את עצמנו כראוי בימים האלה לקראת יום הדין הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה, ושהקדוש ברוך הוא יגזור על עם ישראל רק גזרות טובות, ישועות ונחמות, אמן כן יהי רצון. רבי